טוב, ברוכים הבאים לפודקאסט נוסף שלנו של פרויקט דירה לכל לוחם, פרויקט הנדל"ן של קהילת תשתחרר גבר, הקהילה הרשמית של בוגרי היחידות הקרביות. אני מארח פה חבר יקר, שותף, איתן גייג', מה איתך אח שלי? הכל טוב. אנחנו אחרי יום עבודה ארוך, אז יכול להיות שאחד מאיתנו יתבלבל במהלך הפודקאסט, תהיו סבלניים, רוח טובה. זה פרק מאוד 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 חשוב, כי הוא נוגע אולי בעצב הכי כואב שיש לכל לוחם משוחרר. אבל לפני הכל, איך אתה אח שלי? ברוך השם, הכל טוב. ככה אחרי יום העצמאות, יום הזיכרון, ימים עם הרבה רגש, גם של עצב וגם של שמחה. לא, אנחנו בטוב. כן. פנים קדימה. מאוד מאוד, כאילו, אמרתי את זה גם ברשתות וזה, באינסטגרם שלי, שהיום הזיכרון הזה והיום העצמאות הזה מאז השביעי באוקטובר, בעצם זה השלישי, הם שונים. הם שונים לדור שלנו, להכיר אנשים, משפחה, חברים שהיו בשביעי, שנהרגו במהלך המלחמה. זה משנה את יום הזיכרון ומשנה את יום העצמאות. אז זה מטורף. אני זוכר שגדלנו הרבה על זה שהתפר בין יום הזיכרון ליום העצמאות נורא קשה למשפחות שכולות. עכשיו, כולנו לא משפחה שכולה, אני ספציפית, כן, האח של אשתי, אבל חברים שכולים. אתה מכיר מהסיירת ב7 באוקטובר, וחברים שאתה מכיר, ואני גם חברים וגם משפחה. ופתאום הפכנו להיות האלה שהתפר הוא משהו בשבילם. היום זה גם מטורף, אין מישהו שכמעט לא מכיר, מישהו קרוב אליו שנהרג במלחמה האחרונה. כן. אז זהו, אנחנו אחרי, וזה טוב, אנחנו הרגשנו את הימים הציוניים, ומה שאנחנו עושים פה זה פרויקט בעיניי מאוד מאוד ציוני, כל הסיפור הזה של פרויקט דירה לכל לוחם. אמת. והיום אנחנו הולכים לדבר על בעצם איך לצבור הון, איך לבנות הון לרכישת דירה ראשונה, איך לוחם משוחרר שמשתחרר מהצבא, מצליח בכלל לא רק לפנטסט, אלא גם להפוך את זה לתוכנית מעשית של צבירת הון בשביל לרכוש דירה להשקעה. אז איתן, בתור מישהו שעבר פה עוד כברת דרך, אני חושב שכדאי שתספר עליה קצת, כי בפרק אחר אנחנו נדבר על איך באמת נכנסת לעולם הנדל"ן, אבל איך טיפה, איך אתה עשית את זה, ואיך אנחנו בקהילה מובילים את האנשים. זהו. מעולה. אז קודם כל, תודה על האירוח, כיף להיות פה, ואנחנו פה היום בעיקר להעביר את המסר, או להבין מהם הכלים, או מה הדרך הנכונה לצבור את ההון, ואז איך משם גודלים, ושההון גדל ביחד איתנו. שצריך להגיד, זה המוקש העיקרי של חבר'ה. אם אנחנו תמיד אומרים שנדל"ן, בשנים שאחרי השחרור מהצבא, אתה עושה נדל"ן, אתה משנה עצמך את כל החיים, במיוחד בשנים החשובות, שזה מגיל 30 עד 45-50, שאין מספיק כסף, מצד שני יש לך הרבה הוצאות, ואתה רוצה להיות עם המשפחה שלך, אז אנחנו אומרים יופי טוב ויפה, זה הכלי, ואז כשאתה בא לממש את זה, אנשים אין את ההון העצמי, אז איך אנחנו יכולים לטפל בזה? החלק הכי קשה בלהשיג הון, זה את ה-150-200 אלף הראשונים, ומשם לדעת באמת מה לעשות איתם. כי ברגע יש לך כמה מאות אלפי שקלים, הוא כבר מתחיל להגיע למיליונים, המשחק הוא קל, כי יש לך יותר ידע, יותר כלים, יותר אומץ, כן. פחות פחד להפסיד, וכו' וכו'. אז אני אספר איך אני נכנסתי לעולם של השקעות בנדל"ן. אני זוכר את זה, הייתי מ"פ צעיר, מ"פ בהכשרות ביחידה בסיירת. היית מ"פ? חשבתי שהתחלת שהיית קצין, כאילו סגל. לא, הייתי בתחילת תפקידי בתור מ"פ, זאת אומרת הייתי בערך אזור השנתיים בקבע, משהו כזה. והיה לי אזור ה-150,000 שקל, פחות או יותר, והתלבטתי מה לעשות איתם. ישבו לי בראש כמו כולם, איזה 150,000 ששוכבים, ואני מספר את זה גם בכנסים שאנחנו עושים וכולי, על הסיפור עם חמי, כי זה באמת איזושהי אבן דרך מאוד משמעותית בחיים שלי, על התפיסה של עולם ההשקעות. יש פה שני דברים משמעותיים. אחד זה התפיסה של עולם ההשקעות, ושתיים זה הדמות שיש לכל אחד בחיים שלנו, שהיא, אני קורא לזה דמות ציר. ציר כאילו, שמשנה לך את הנתיב נסיעה. כן, משפרת אותו. בחיים, את הגישה שלך וכו'. ואז אני זוכר את זה, התלבטתי מה לעשות, התייעצתי עם כל מיני אנשים, או מחס שוק ההון, או מחזה, או מחנדלן, כל מיני כיוונים. התלבטתי בטירוף. צריך להגיד שהיה לי 0 כלים בהכל, כל מה שידעתי זה איך להרוג מחבלים ולהתכונן למלחמה. ואני זוכר את זה, חמי אמר לי, אז התייעצתי איתו טיפה, חמי מתעסק בעולם, כאילו השקיע לעצמו לא מעט פעמים, והוא אמר לי בוא איתי לפגישה, הלכנו לפגישה באשקלון, איזשהו יזם, לא משנה מי, בשכונת אגמים, ואנחנו יושבים בפגישה, מדברים שם על עסקאות אזור ה-1.4 מיליון שקל, פחות או יותר, ואני שומע שם כל הפגישה, ודירה עולה ככה, וכו' וכו', ואני אומר, בוא'נה, אני 150,000 שקל, מה לי ול-1.4 מיליון שקלים?
אני יושב שם בסוף הפגישה, לא מבין כל כך מה הלוז, אני מבין את השורה התחתונה של להיכנס להשקעה הזאת, אני צריך אזור 350-370 אלף שקל, ויש לי 150, יש לי בערך דלטה של 200 אלף שקל. כן. בסוף הפגישה חמי אומר לי, מה אתה אומר? אתה קונה? אני מסתכל, בוא'נה, איזה מנותק, כאילו, הוא גם יודע שזה הסכום שיש לי וכו'. הוא אומר לי, לך, תחשוב, תגיד לי מה אתה עושה. הוא אומר לי, אבל תזכור משהו אחד, וזה ישב לי בראש לאורך כל החשיבה, ש150 אלף שקל יכולים להתעדות לך ככה. מספיק, עכשיו תקנה איזה רכב שאתה רוצה ב-50, 60, 70 אלף שקל, תטוס לחול, תקנה עוד כמה דברים קטנים, נגמר הסיפור, תשרוף את הכסף. כן. ואתה אומר, אתה שומר חלק מהכסף לחתונה, ותוך שנייה אתה מעלים את הכסף. אמרתי, בוא'נה, אני לא רוצה לאבד את הכסף הזה, זה כסף שעבדתי עליו כמעט במשך שנתיים בקבע, בוא נחשוב איך אני מגדיל את ההון. טוב, יאללה, משימה להשיג 200 אלף שקל. הלכתי לבנק, אמרתי, חבר'ה, אני רוצה הלוואה, קודם כל זה אחד הטעויות, לא אמרתי, אני רוצה הלוואה, אמרתי, אני צריך הלוואה, אז יש הבדל מהותי אם אתה בא לבנק ואתה אומר, אני צריך הלוואה, או תנו לי הצעת מחיר להלוואה. אמרו לי כמה, אמרתי להם 200 אלף שקל, אמרו לי, בדקו את התלושים, אמרו לי, קח 100,000. זה נקודה מעניינת, כי הרבה אנשים, שתגיד להם את המשפט הזה, הלוואה ובנק, בחיים לא. מי לוקח הלוואות? רק אנשים שמתרוששים. למה שאני אקח הלוואה? וזו נקודה מאוד משמעותית. שאני חושב שלך, אתה נגיד לי אתה באמת, אבל היכולת שלך לקחת הלוואה היא כי היה לך באמת הכנסה מסודרת והיכולת לעמוד בזה. אתה מבין מה אני אומר? נכון, בסוף זה עניין של מספרים. אם אתה לוקח הלוואה ב6%, ואתה יודע לצריך איתם 6% ריבית. כריבית בשנה, ואתה יודע לצריך איתם 10% בשנה, אז תצטרך את המשחק. השאלה אם אתה יודע לעשות את זה, או יש לך כיוון, לא הכל בטוח, אבל יש לך כיוון איך לעשות את זה. באותה תקופה לא היה לי מושג בכלום, כאילו אני מגיע לבנק, הוא לי כזה, בא עם דרגות, קצין, שומעים, אני חייב דחוף כסף, למה אתה צריך דחוף כסף, רוצים לקנות בית להשקעה, אז גם שם על הדרך השחירו לי את הריביות בהתאם, כי באתי עם אפס ידע. חמך לא ליווה אותך שם? לא, פה הייתי לבד. יש גבול, אתה אומר. לא, אמר לי, לך, תסתדר מה שנקרא בהתחלה. השגתי 100,000 שקל, ואני כרגע בדלטה של בערך 100,000 שקלים שהיו לי, בשביל לקנות את הדירה. דלטה? זאת אומרת פער. פער שאתה לא יכול לקנות, כי חסר לך 100,000 שקל. נכון, היה לי 150 בערך, 150-170. אני משיג מהבנק עוד 100,000 שקל, ונשאר לי פער של 100,000 שקל. ואז, אני זוכר, הגעתי לחמי, וזה, ישבנו ודיברנו, הוא אומר לי, מה אתה אומר? אמרתי, מה, זה מה שיש לי? הוא אומר לי, אני מוכן לעזור לך, קח הלוואה למשך שנתיים. למה לא לקחת הלוואה, אבל שתספיק לך להכל? לא הביאו לי. לא הסכימו. כן, הבנק אמר לי, אני מלווה לך 100,000 שקל. אם לא הייתי לוקח מהבנק, בטוח. הבנתי, אוקיי. אמרו לי, קיצור, ביחס, התלושים שלך שנה וחצי בקבע, קיצור, זה מה שהביאו לי. אוקיי. ואז הוא אומר לי, אני מוכן לעזור לך, התנאים, אתה מחזיר לי תוך שנתיים, כמובן בלי ריבית, בלי כלום, כי זה אסור, ויאללה, בוא קפוץ למים. עכשיו, אני קצין צעיר, אני לא יודע אם אני רוצה להמשיך כל החיים שלי בצבא, מבחינתי סוף התפקיד, זה קריטי. זה קריטי. כדי לקחת התחייבות, כמו הלוואה, אתה חייב את היציבות ההכנסתית כדי לדעת, אם אתה יכול בכלל, במקרה הסביר, לעמוד בהצעה. להחזיר את ה... לא במקרה הקיצוני, אלא במקרה הסביר. אני צריך להחזיר 200,000 שקל. ואתה אומר לך שזה סימן שאלה. נכון. כי לא ידעתי אם אתה ממשיך. לא ידעתי אם אני ממשיך, לא היה לי זה, אבל תמיד אני אומר, בחיים לא הייתה לי עסקה, שנכנסתי אליה בהתחלה, ידעתי, זאת אומרת, היה לי תוכנית איך להשלים אותה, אבל בחיים לא נכנסתי לעסקה שהכל חלה כל הזמן. וואלה. תמיד יש 20% של סימני שאלה שאתה תוך כדי הופך אותם לסימני קריאה, וזה בסדר. פה יש לי שאלה מאוד, כי לעשות את המעשים שאתה עכשיו אומר פה, הלוואה מהבנק, הלוואה מחמך, מה המוטיבציה שלך? היה לי ברור באופן חד משמעית, שאם אני לא משקיע את הכסף, הכסף הולך להיעלם לי. למה? כי אתה... לא, גם כי אני אולי יותר פזרן, אבל גם כי בסוף, מה שנקרא, טבעו של ריק להתמלא, אם לא תשים אותו פה, אז הוא יישב לך בראש, ואז פתאום אתה תשתחרר ותצא לטוס, ויקרה משהו. הפחד שהכסף הזה ייעלם? בעיקר הפחד וגם, אתה יודע, טיפה סקרן אותי, זה קצת, אני אוהב אתגרים, קצת מאתגר, בוא'נה, אני אהיה בן 23 אולי הייתי, משהו כזה, 22, 23, בוא'נה, יהיה לי דירה בגיל 23, מה שאין אנשים בגיל 35, גם להיות סוג של, כאילו, בסטטוס הזה, בשבילי, כאילו, בשביל המימוש העצמי שלי, לא כדי להוכיח. שאלה, עכשיו שאתה מתעסק בנדל"ן כבר הרבה זמן, ואיתנו בקהילה, שברור לך מה ההשפעה של נדל"ן, לרכישת נדל"ן להשקעה בגיל צעיר, על כל הסיפור הפיננסי של החיים, כל אחד יכול להיות סיפור פיננסי עגום, או סיפור פיננסי מוצלח.
אז באותה נקודת זמן, ידעת שנדל"ן להשקעה בגיל 23 זה הדבר שהכי משנה חיים? לא. אני תמיד הסתכלתי על ה-Worst case, אמרתי, וואלה, אני לא יודע אם זו השקעה טובה, השקעה לא טובה, מקסימום יהיה לי דירה. ככה תמיד הסתכלתי על השקעה, אמרתי, לא יודע משנה מה יקרה, נגיד גם אם הנדל"ן ירד, יהיה לי דירה באשקלון, אני יודע מה אני אעשה איתה, אולי יום אחד אני אגור שם, אולי אני אזכיר, לא יודע, אבל יפה. זה ה-Worst case שתמיד חשב, לא כזה נורא. מדהים. שזה מאוד חשוב, אני אומר את זה רגע, כי אנשים שצופים בנו כבר מכירים אותנו מהרשתות חברתיות, מהוואטסאפ, מגיד פרויקט דירה לכל לוחם מהקהילה, הם מבינים, אנחנו מחזקים להם את המוטיבציה בזה שאנחנו אומרים להם, תקשיבו, אם אתם רוצים להגיע לגיל 30, 31, 33, ולא לשרוד בקושי, לא להתאמץ, לסגור את החודש כמו מיליוני ישראלים, אתה חייב לצבור הון משמעותי, ועושים בטווח של 10 שנים, 7 שנים, אתה צובר הון משמעותי עם הרבה כסף בהשקעה יחסית בטוחה ורווחית, שזה נדל"ן. נכון. אחלה. הם מגיעים שהם יודעים את כל הדבר הזה, ולכן שועטים קדימה ורושמים איתנו דירות בקהילה בכמויות. אתה לא הלכה את כל המוטיבציה הזאת, לכן זה מטורף בעיניי. אז זאת אומרת, לקחת הלוואה מהבנק, מהבנק, מחמי, נכנסתי לסיפור הזה של דירה, קניתי דירה, תוך משהו כמו שנה וקצת הייתה מוכנה, כבר אוטומטית הזכרתי אותה, גם אז הריביות היו מאוד מאוד נמוכות, אבל גם אז יחסית בערך השכירות חיסלה את המשכנתא, פחות או יותר. תוך שנתיים המשכתי לעבוד קשה, וזה המסר שגם הייתה לי כשהייתה לי דירה. אני ספציפית הייתי בצבא, אבל גם אם לא הייתי בצבא, לא היה לי ספק שזה מה שהייתי עושה. המשכתי לעבוד מאוד מאוד קשה, תוך שנתיים. עבדתי, אני בצבא ספציפית, וחסכתי כמה שיותר, שזה, אנחנו נדבר על סיפור של התזרים החיובי. ניסיתי לייצר כמה שיותר תזרים חיובי. אני יכלתי כמו הרבה מקבילים אליי באותה תקופה. אני מ"פ, יש לי דירה, כאילו עכשיו קניתי דירה, אני מרוויח משכורת יחסית מכובדת. אין לי הרבה הוצאות. אין לי הרבה הוצאות. אין לעבור למרכז, כמו כולם, להתחיל טיפה לחיות יותר את החיים, לקנות כמה... לצאת מהבית של ההורים. לצאת מהבית של ההורים, תחביבים וכו', ולהתחיל, אמרתי לא. אני, דבר ראשון, כל מה שאני עושה, זה מחזיר עכשיו את ההתחייבות שלי במשך שנתיים. זאת המשימה. ונשארתי אצל ההורים, ולא קניתי תחביבים, ולא הייתי מתפנק בבגדים, ויותר מדי מסעדות, ובילויים וכו', כי הייתה לי משימה מאוד ברורה. זה הקרבה שאין איך להתחמק ממנה, בעיניי. זה נקודה פסיכית בעיניי. כאילו, הרבה אנשים, אנחנו סך הכל אוכלוסייה לא מפונקת, יודעים לעבוד קשה. אבל הנקודה הרגישה שלנו היא לא בלעבוד קשה, אלא בעצם להגיד, אוקיי, אני משלם פה מחיר של עצמאות, או של חיים משלי, שזה בעצם לעבור לדירה במרכז, שזה מדהים, כן? לעבור לדירה במרכז שאתה צעיר, אתה גם מכיר בנות, גם אתה מבלה, אחלה של דבר. להגיד, אני לא עושה את זה כי אני מעצב בעצמי חיים, אני משלם מחיר, כן? ברור שבזמן שלך לא ישבת בודד בחדר של ההורים ובכית. עשית דברים, יצאת, אבל שילמת מחיר מאוד מאוד משמעותי, שאנשים שרואים את עצמם חרוצים לא מוכנים להשלים, כי הוא לא נוגע, לשלם את המחיר הזה, כי הוא לא נוגע לחריצות, הוא נוגע לאיכות חיים מבחינתם. וזה בשנים הראשונות, לפגוע באיכות חיים ברמה מסוימת, כדי לייצר איכות חיים אחרת בעתיד, זה game changer. ותגידו לעצמכם שאתם מוכנים לעשות את זה אם אתם רוצים באמת לחיות בגדול. אני חושב שאין דרך אחרת. זאת אומרת, אם אתה לא בא ממשפחה מאוד עמידה, חזקה, שיתנו לך גב לכל דבר שתעשה, אין דרך אחרת. אתה לא יכול גם ליהנות, אלא אם אתה מרוויח, איך שאתה משתחרר מהצבא, 30,000 נטו, 40,000 נטו, זה בסדר. אז אם אתה גורם דירה משותפים, אז זה בסדר. אבל אני חושב שבשנים הראשונות לשחרור, אין איך להתחמק. כולם עושים את הפעולות ההפוכות ורוצים להגיע לתוצאות אחרות. זאת אומרת, אנשים מחפשים לגור במרכז, ליהנות, לבלות כל יום חמישי ושישי ומוצ"ש ותחביבים כאלו ואחרים, ובמקביל רוצים שיהיה להם דירה. אי אפשר גם וגם וגם לאכול את כל העוגה ולהשאיר אותה שלמה, צריך לדעת. אז באמת בואו נדבר באמת על אותם אנשים. ממש נצלול עכשיו מה הם צריכים לעשות. כדי לצבור הון משמעותי לרכישת דירה ראשונה. אני אסיים שנייה עם הסיפור ואז אני אגע בזה. אז בגדול... אין לנו הרבה זמן, אז לכן אני רוצה... ממש בדקה. רק צריך להבין את המקפצה שממנה אני קופץ. תוך שנתיים החזרתי את ה-200,000 לבנק ולחמי, כי הקרבתי. זאת אומרת, ההון שלי 350,000 מה ששמתי. ותוך שנתיים מהעסקה, זאת אומרת, בערך נגיד 3.5 שנים אחרי שאני כבר חתמתי על העסקה, אני מרוויח בעסקה הזאת אזור 250,000 שקל. על כמה כסף ששמת? על 350. מדהים. זה אומר שבערך בגיל 25, משהו כזה, אני עם 600,000 שקל. מדהים. בלי לחסוך עוד. רגע, שמת 150.
שמתי 150. 200 הבאת מהצד, החזרת את ה-200. נכון. והרווחת 250. אז שמת באמת 150 והרווחת 250. נכון. שזה... נכון. בשלוש שנים זה מעל 100%. נכון. זה המספרים. עכשיו, זה בעולם של המינופים. זה 160%. אנחנו ניגע עכשיו במינופים, ובואו נתחיל לדייק את זה. אז הדבר הראשון שצריך לעשות, זה לעבוד קשה. אתה חייב בפרק זמן הקצר, זאת אומרת, בכמה שנים הראשונות, למכור את הזמן שלך ביחד עם היכולות שלך, בשביל להשיג כמה שיותר כסף. יכול להיות שבן אדם, היכולות שלו זה להיות מאמן אישי, יכול להיות שבן אדם זה לעבוד בוולט, לא משנה, אבל למכור זמן ואת המיומנות שלך. אין לך מספיק מיומנות, לכן אתה מוכר יותר זמן. בדיוק, זה המשוואה. מיומנות על חשבון זמן. יכול להיות שבן אדם הוא איזה תותח יועץ עסקי וישתחרר עכשיו מהצבא, עשה קורסים ולא יודע מה, ייקח לפגישה 10,000 שקל. זה חריג. אבל תשלב את שניהם ותייצר כמה שיותר כסף. ברגע שאתה מייצר כמה שיותר כסף, זאת אומרת, לעבוד אפילו בשתי העבודות ולהתאמץ, אין דרך קיצור לזה. אגב, פה נוסיפו משהו חשוב. לאורך זמן. הרבה חבר'ה אומרים לי, אני עושה את ה-12,000 שקל, אבל בעבודות שהם לא יכולים לשרוד בהם חודשיים. עבודות קשות, עבודות נוראיות. זה לא שווה. עבודות שבקיץ הם כבר לא יעבדו ומחפשו עבודה בקיץ, לכן חבר'ה, עקביות לאורך זמן, לא לחודשיים. נכון. אנחנו מדברים לפחות על שנתיים. לפחות שנתיים, כן. ואז משם, אותו בחור משתחרר בגיל 21, נגיד 21, 22, תוך שנתיים עד גיל 24. הוא צריך לייצר אזור ה-200,000 שקל, לפחות, בסדר? עכשיו, זה הקרבה. זה אומר, לא לעבור לגור למרכז, לא יודע אם למרכז, אבל כל עוד הוא לא עושה המון כסף, הוא לא יכול לעבור לדירת שותפים, הוא צריך להישאר אצל ההורים ולא לבזבז. בגדול, שהתזרים יהיה כמה שיותר חיובי. ככל שהוא יחסוך יותר כל חודש, הוא יקצר את הדרך. אז באותם שנים, מה שנקרא, לעבוד קשה, להקריב את המיומנות ואת הזמן שלך בשביל לייצר כסף, לחסוך כמה שיותר, ואז ברגע שיש לך את ה-150, 200, 250 אלף שקל, אותם להשקיע ולהתמנף בנדל"ן. עכשיו, האופציה הראשונה, זה לקנות דירה יד שנייה, לצורך הדוגמה, נגיד עסקה מאוד טובה ואז אתה מתמנף פי 4, כי אתה שם 25%, ואז אותם 75% אתה לוקח משכנתה. האופציה השנייה, ששם זה כמעט כל מה שאנחנו רוצים כמעט כל העסקאות שעשינו עד היום, ואנחנו מתכננים לעשות, זה להתמנף פי 10 ולא פי 4. זאת אומרת, לקחת נגיד דירה ששווה 1.5 מיליון שקלים, ולשים רק 150,000 במשך... שזה 10.90 אתה מדבר. נכון, 10.90. תסביר את זה רגע במילה. אז 10.90 זה פשוט לשים 10% מהעסקה כהון עצמי, שאתה חותם על העסקה, ורק במפתח אתה מקבל השלמה שאתה משלים ל-90%. הדירה עצמה היא מה שנקרא דירה על הנייר. כן. יש יזם, אנחנו בקהילה עושים רק עם יזמים רציניים, כי באמת אין דירה, אתה רוצה לוודא. שם את הכסף. יש לך בטוחות, לא ניגע בזה עכשיו, אבל בוא נגיד שהכסף שלך מוגן. זה כמעט יותר בטוח מדירה פיזית. נכון. יד שנייה מסריחה. אז 10% של 1.5 מיליון זה 150, אתה שם עכשיו, הדירה היא שלך. ואתה ממונף פי 10, מספיק יעלה ב5 שנים. לא יודע, 2-3% בשנה, זה מאות אלפי שקלים, זה מאות אחוזים על הכסף שאתה שם, שזה משהו פסיכי. וצריך להגיד, הדירה של 1.5 מיליון, אתה קונה ב-150, ואם היית קונה, אם היית קונה יד שנייה, אתה רוצה דירות במיליון, מה שבגדול, אל תקנה פחות במיליון, אתה צריך לשים 250, לרוב החבר'ה אין. צריך 250, ואתה תמיד ביד שנייה אתה תקנה באזור המחיר שוק, או נגיד 50,000 או 100,000 מתחת, כן. בעסקאות על הנייר אתה יכול להשיג עשרות אלפי, אפילו מאות אלפי שקלים מתחת למחיר שוק, כי זה לא קיים. כן. אז זה הבנפיט העיקרי, יש מתחת למחיר שוק, זה או לשלם המון כסף למלווה משקיעים, או לעשות מחקר שוק, יש ככה הרבה זמן ואנרגיה. אתה צריך להיות במקצוע, ב100%, אחרת אתה נופל. כן. אז אמרנו, לעבוד כמה שיותר קשה, לחסוך כמה שיותר, להתמנף. עכשיו האופציה הראשונה אמרנו, זה להתמנף ביד שנייה, פי 4. האופציה השנייה, זה להתמנף פי 10, וגם לכל זה יש אפשרות לקיצורי דרך. בן אדם שהוא עם 100,000 שקל עכשיו, לצורך הדוגמה. כן. 100,000 שקלים. ויש עסקה נגיד של 10.90, עם 10.90 דירה של 1.5 מיליון. הוא צריך 150,000. אם הוא יחכה עכשיו, כדי נגיד הוא חוסך 5,000 שקל בחודש, אם הוא יחכה עוד 10 חודשים, כדי להגיע ל-150 לקנות את הדירה, הוא יפספס שוב פעם יכול להיות הרכבת. כן. גם לזה יש קיצורי דרך, יכול לקחת הלוואה של 50,000 שקלים, להיכנס לעסקה ולהחזיר את ההלוואה תוך שנה, כן. או תוך שנתיים. אז גם המינוף, זאת אומרת, אתה יכול לייצר לך אופציה, שאתה לא ממונף פי 10, אתה
יכול להיות שאתה ממונף גם ב-100%, כי אתה לא מביא שקל מהבית כמעט. צריך להגיד, יש לזה את הסיכונים של זה. לרוב החבר'ה יש קושי בלהתמנף יותר מדי, כי הם צריכים גם להשלים את בעצם 15%, אם הם עשו 10.95, אז בקבלת מפתח הם צריכים להשלים 15% מההון עצמי שהם צריכים לשים לעסקה, ואז גם להחזיר את ההלוואה שהם לקחו. אפשר לעשות סימולציה ולהבין שזה לא כזה מורכב. אני אומר, רגע, למי שזה מורכב מנטלית, לא ברמה... מנטלית יכול להיות. יש את הסיפור... בפרקטיקה זה לא מורכב. יש את הסיפור של קנייה בזוגות ושלישים. שזה אולי הפתרון הכי קלאסי. גם שזה פתרון, נכון. זה הפתרון הכי קלאסי, שאנחנו גם עוברים פה לקהילה וגם נותנים להם... זה למזער את הסיכונים גם בשליש. זה למזער, זה להגיד פעם ראשונה, אני לא הולך all in, אני לא משוגע לדבר, אני אלמד רגע. כמו שאני קניתי עם האחים שלי, קניתי דירה ב3 מיליון שקל פה בתל אביב, הפרויקט שלנו שאנחנו עשינו כקהילה. כל האחים שלי אין להם את הכסף להביא, אז אנחנו עשינו שליש כל אחד. ואז אפשר לכולנו להיכנס לעסקה מאוד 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 שווה פה בתל אביב, שצריכה מאיתנו הרבה כסף באופן יחסי, אבל גם למזער את הסיכונים. זה גם כן פתרון מאוד טוב. נעשה את זה פרק שלם אגב. על קנייה בזוגות, שלישים. זה חשוב. כן. אוקיי, אז נגיד אני רוצה בוא נרד רגע למספרים, כמו שאמרת. למספרים. בוא ניקח סימולציה של דירה של 1.5 מיליון, בסדר? 10.90 ל4 או 5 שנים. בוא נעשה נגיד ל5 שנים. 10.90, אני צריך להביא 150,000 שקל היום. אוקיי. אין כמעט לוחם שמשתחרר עם 0 שקלים. תקן אותי. לא, אין כמעט. 30, 40,000. הפיקדון הכוח לדירה זה 30,000 שקל כמעט. יש לך היום אנשים משתחררים בין 60 ל-100,000 שקל בכיף, עם החודשי מילואים שאנשים עשו... בוא נגיד 50,000. בן אדם משתחרר עם 50,000. הפער שלו להיכנס לעסקה זה 100,000 שקלים. אוקיי. נכון? טוב, יש להם את ה-30,000 פיקדון, 70,000. לא, נגיד 50,000 ביחד עם הפיקדון. בן אדם לא חסך בשירות שלו יותר מדי. סבבה. 50,000 יש לו פער של 100,000 שקל. אוקיי. הוא יכול לקחת את ה-100,000 שקלים האלה, עכשיו הוא חייב לעבוד, זה אין איך להתחמק, חייב לעבוד ולחסוך. בסדר, לחסוך הרבה נגיד, כמה בן אדם ממוצע, מישהו משוחח חוסך היום. יש כאלה 3.5, תכלס, שאני השתחררתי, אני והבת זוג שלי חסכנו... אני חושב 3.5 זה כלום. זה כלום, אפשר יותר. אני והבת זוג שלי חסכנו 14,000 שקל שהשתחררנו ביחד, זה 7 לכל אחד, ותכלס אני הבאתי את הכל, אני חסכתי באזור 8-9. 8-9. בוא נעשה מה, ממוצע של כמה? נעשה 7. 7 זה הרבה ללוחמים משוחררים. 7 כפול 12 זה 70, ועוד 14 זה 84,000 שקל. זאת אומרת, בשנה הוא כמעט יכול להחזיר את כל ההלוואה שהוא לקח. כמעט. נכון? זה 84 מול 100. כן. בוא נגיד, 50,000 היה לו, 100,000 שקל הוא לקח הלוואה, נכנס לעסקה. קודם כל הוא נכנס. קודם כל, הכסף שלו ממונף פי 10, אפילו יותר בגלל ההלוואה. והוא כבר נכנס למדד הנדל"ן, זאת אומרת, הנדל"ן עולה... אני רוצה להגיד ש7,000 שקל זה מישהו שהוא בעניין. כאילו מישהו שעובד קשה וחוסך, כמו שדיברנו. זה מה שאנחנו צריכים. אוקיי, 7,000 שקל, 84, עשה גם, דרך אגב, מענק מועדפת, 94. מי שחוסך 3,000 שקל, הוא גם לא יקנה נדל"ן, כי הוא לא במיינדסט הזה. הוא לא אומר, הוא לא יעבוד קשה, אז הוא גם לא יחסוך, אז הוא גם לא יקנה נדל"ן. אתה צריך לעבוד קשה. הוא יגיע לגיל 30, עם אולי תואר ובלי כסף. ואז תוך שנה, נגיד שנה וחצי, החזרת את ההלוואה, זה לצורך הדוגמה, עכשיו נשאר עוד 3.5 שנים, עכשיו למספר, עוד 3.5 שנים, להשיג עוד 15% מהעסקה. אם אמרנו 10% זה 150, אז 15% זה עוד 75, זה 225,000 שקל. נגיד 220,000 שקל. לעשות 220,000 שקל ב3.5 שנים, זה לא כזה מורכב. כמה זה בשנה? בוא נחשב את זה רגע. נחשב את זה במספרים אני רוצה לבדוק משהו פה במצלמה. אז אנחנו מחשבים עכשיו 220,000 שקל. בוא רגע נחזור לחישוב. 5,000. רגע, שנייה אחת. אני חוזר לחישוב. בן אדם יש לו 50,000 שקל. בן אדם... כדי להיכנס לעסקה הוא צריך 150. זאת אומרת, יש לו פער של 100 שקלים. 100,000 שקלים. הוא לוקח הלוואה של 100,000 שקל. נכנס לעסקה. קודם כל הוא ממונף פי 10 פלוס ההלוואה. כן. והוא נכנס לעולם הנדל"ן. יפה. זאת אומרת, הנדל"ן עולה, אין לו את החשש הזה שהוא לא בעולם הנדל"ן. אמרנו אותו בחור. אני רק רוצה לעשות סדר, הוא צריך להחזיר 100,000 שקל על הלוואה שהוא לקח. נכון. והוא צריך... פלוס להשלים עוד 220,000 שקל. 220,000 שקל, שזה 15%? כן. אחלה. עכשיו אנחנו מדברים על, בוא נעשה את זה מסודר, 1.5 מיליון, כפול 0.15, זה אותם 220, זה השלמה ל-15, חסר לו עוד 100,000 שקל. מתי הוא צריך להשלים אותם? במפתח, עוד 5 שנים. עוד 5 שנים. עוד 5 שנים. סבבה. אז הוא צריך, מהיום שיש לו רק 50,000 שקל,
עד הסוף 5 שנים, לעשות 325,000 שקל. זה המספר. אחלה, שווה ממוצע בשנה. בוא נעשה את זה, ממוצע בשנה וממוצע חודשי. הוא צריך לחסוך כל חודש 5,500, אפילו פחות, 5,400 או 5,500 שקל. כל חודש, אם הוא יעשה את זה, הוא יכול להיכנס לזה. מטורף. גם לזה יש עוד המון פתרונות תוך כדי. זה הכל עניין של החלטה. אני רוצה להגיד פה, עשינו פה את המקרה, מה שנקרא worst case. הכי מישהו גרוע. שהוא רק 50, שהוא לוקח הלוואה, שהוא הולך שההורים לא יעזרו לו ההורים לא עוזרים בשקל. לו, הוא לא ישתמש בפיקדון הצבאי שלו, נכון. ובמקרה הזה צריך במשך 5 שנים לחסוך רק 5,500 שקל בחודש. נכון. שאנשים בעבודות אבטחה ברכבת עושים 12,000 שקל ברוטו, בלי מענקים. זה מדהים. בוא נבין אבל מה התוצר של זה. זאת אומרת, האם שווה להתאמץ לסיפור הזה או לא. קודם כל, אותו בחור חסך 375,000 שקל. כן. לאורך הזמן. בסדר? חסך 375,000 שקל. זאת אומרת, עוד 5 שנים יש לו הון של אותו סכום. שזה אני רוצה להגיד, זה משהו רך. כן, אנשים אומרים, מודדים תשואות בצורה ישירה, אבל כשבן אדם יש לו, הוא גב לקיר והוא חייב לחסוך, אז הוא חוסך. בן אדם כמו שהפחד שלך היה להפסיד את ה-150 שקל שהיה לך, שהתנדפו כמו שגיסך אמר לך, אם זה לא, איך הוא אמר לך? מה המשפט? הוא אמר לי, אם לא תשקיע, את כסף שלך הולך להתאדות. בדיוק, כסף זה דבר מתאדה. זאת אומרת, אם אתה גב לקיר ואתה חייב לחסוך, אתה חוסך. אם אתה לא עם הגב לקיר, אז אתה לא חייב לחסוך, אז הכסף הוא נוזל. אז זה הדבר שאולי הכי חשוב. דבר ראשון בהיבט הרך, הוא חסך 375,000 שקל במהלך 5 שנים, נכון. מה שלא היה קורה אם הוא לא היה חייב לעשות את זה. נכון. אחלה. הסיטואציה הזו שהוא שם את עצמו עם הגב לקיר, מעולה, זה בהיבט החיסכון 300, שהרווחנו. נגיד, נעגל את זה למטה, אפילו רק 350. 350,000 שקל. מעולה. בנוסף, אם אנחנו עושים 4% בשנה, שיעלה מחירי הנדל"ן, ולמה אנחנו מחליטים עכשיו להגיד 4%? כי לדעתי הממוצע הוא אזור ה5-6% בשנים האחרונות, אולי לא בשנה ספציפית. נגיד ב-20 שנה האחרונות זה 3.5%. לפחות. זה 3.5%, אבל מדובר על כל הנדל"ן. ואנחנו מדברים פה על דירה על נייר, אז באוטומטית כבר יש לה עליית ערך. בוא נסביר את זה רגע. כשאתה קונה דירה על הנייר בשלב מאוד מוקדם, ליזם אין איזשהו, הוא רוצה למכור מהר יחסית, לפחות עם הקהילה שלנו, רוצה למכור מאוד מהר. הדירות הראשונות, כי הוא רוצה להתחייב לבנק. כי הוא רוצה להראות לבנק, הנה אני יכול, לצורך העניין יזם צריך לקבל מימון מהבנק, כמו שאתה צריך לקבל מימון משכנתה, הוא גם צריך לקבל משכנתה כדי לבנות את הבניין. אז הוא אומר, הנה מהיום מהר, יש לי הון עצמי, אנשים קונים ממני, תן לי בנק, תן לי את המימון שלי. נכון. ולכן הוא מוכן לתת את זה בתנאים טובים כדי למכור מהר. צריך להגיד שכל העסקאות שעשינו, מהרגע שהחבר'ה שחתמו איתנו, כמה חודשים לאחר מכן, כבר המחירים עלו אוטומטית. כן. המחירון עולה. כי ברגע שהיזם לא מחויב למכור, הוא לוקח את הזמן ונהל משא ומתן, מוכר במחירים שהוא רוצה. ולכן בדרך כלל העסקאות שלנו הם יותר מ-3.5% לכיוון ה-5 ואפילו יותר. אבל אתה אומר, בוא נלך ל-4%. גם ברוב הפעמים אנחנו קונים מתחת למחיר שוק, בסדר, אבל זה לא ניגע. אז בוא נלך ל-4%. 4% בשנה. ממוצע. ממוצע, באפקט ריבית ל5 שנים, זה מעמיד אותנו 1,820,000, בואו נעשה את זה 1,800,000. 300,000 שקל רווח. 300,000 שקל, זה אומר שהוא חסך 300,000 שקל, 350, זה היה 70, כן. 370 נניח, לצורך הדוגמה, כי זה מתגל לנו בול, פלוס 325,000 שקל שהוא הרוויח, זה מעמיד אותו ב-700,000 שקל. ב-700,000 שקל, הוא היה בן 22, תוך 5 שנים, בגיל 27 הוא יכול להיות עם 700,000 שקל. כל מה שהוא עשה, זה לחסוך 5,500 שקל. הוא יכל במקרה שלא לעבוד, לא לעשות תואר, לא לעשות שום דבר, לסיים עבודה ללכת לים כל יום. הוא לא היה צריך לעשות מה שנקרא ג'אגלינג עם 8 כדורים באוויר. לעבוד, לחסוך, להשקיע. זהו. נכון. 700,000 שקל האלה בגיל 20 ואמרנו 27. אם הוא התחיל בגיל 22. יהפכו עד גיל 30 להרבה יותר, כמו שחשבנו. הרבה יותר. שמה גם המקפצות הרבה יותר גדולות. נכון. 10% על 100,000 שקל זה 10,000 שקל. ו-10% על 700,000 שקל זה 70,000 שקל. ולכן אני אומר, הוא יכול להגיע, הוא בכיף מגיע לגיל 30, עם כבר מעל מיליון שקל. וזה משנה חיים. זה משנה חיים, כי לצורך העניין, המקבילה שלו זה חבר, שלא היה מחויב לחסוך, ולא עשה תשואה לכסף שלו, ועשה רק תואר נגיד, כי זה הדבר היחידי שהוא השקיע, והוא הגיע לגיל 29-30, עם משכורת ג'וניור, בלי הון עצמי,
ווואלה, בן אדם במלכודת. כדי לחיות את החודש בחודשו שלו, הוא חייב לעבוד משרה מלאה. גם אין לו שום ביטחון, שום דבר. הוא לא יכול לעשות שיפט. מה קרה? עשה טוב ולא מתאים לו. מה קרה? הוא רוצה לשנות כיוון חיים שלו. זה כבר מתחיל להיות סיפור כואב, וזה מה שאנחנו נוגעים בו בקהילה בצורה משמעותית. מה הדבר האחרון? בוא נסכם רגע. בוא נסכם ונצא לה. נסכם אין קיצורי דרך, צריך לעבוד קשה. לעבוד קשה, הכוונה ממש להכניס כסף. למכור זמן, מיומנות בשביל להשיג כסף. השגנו את זה, להבין לך איך אני חוסך כמה שיותר מהר. מעולה. ואז יש בעולם הנדל"ן שתי אלטרנטיבות עיקריות. אחד, להתמנף פי 4 בדירה שנייה. זאת אומרת, 25% הון עצמי מחר בבוקר ל-75% משכנתא, זה מה שאנחנו לא עושים בקהילה. כן. לעומת לקנות יד ראשונה מיזם, שהכסף בטוח וכו' וכו', שאתה מתמנף פי 10. עכשיו אתה יכול להיות בצומת, שאתה רוצה לקנות את הדירה, אבל אם יש לך מספיק כסף, זה קל. מה שיש לך, נגיד, לצורך הדוגמה, דירה 2 מיליון, 10%, יש לי 200,000, דוחף 200,000, חכה 5 שנים, חוסך את הכסף. זו אופציה קלה. אופציה קשה יותר, זה אין לי את כל הכסף, נגיד, במקום 200,000 יש לי 100,000. אופציה ראשונה, להגדיל את הסיכון, אבל אתה מגדיל את הרווח, לך תיקח הלוואה, ואז תחזיר את זה במהלך הזמן. אופציה שנייה, שתעשה לזה פרק בנוסף, זה סיפור של הזוגות והשלישים וכו' וכו'. שבאמת זה יכול להתאים להרבה חבר'ה שהם לא הולכים לאקסטרה, שזה בסדר, אנחנו לא שופטים אף אחד, וכן להשתפשף בעולם הנדל"ן, כי זה משהו שאתה חייב בגיל מוקדם להכיר ולהבין אותו. מדהים, יש לנו את הפרק. יאללה, אליפות אחי. אז חבר'ה, אני ממליץ לכולם גם לצפות בפרקים הבאים, בפרקים אחורה, יש לנו ערוץ יוטיוב, שבו אנחנו נותנים תוכן סביב נושא אחד, ממוקד, חד וענייני. יש לנו את הרשתות חברתיות, יוטיוב, לינקדאין, טיק טוק ואינסטגרם, כמובן שיש גם פייסבוק, תעקבו, תגיבו, תשלחו לחברים, מזמין את כולם לאקדמיית הנדל"ן, הלוחם המשוחרר, ובואו נשנה לכולנו את החיים.